ועכשיו הגענו לפינתו של דודי פטימר, צדיק ובלש מוזיקה עברית, בן אדם שמתעד את המוזיקה העברית, יש לו ערוץ יוטיוב מרתק ודודיפדיה, וכל היום הוא מרצה, כל היום הוא מרצה. זה פשוט מרצה בבוקר, בצהריים, בערב, ומרצה ומרצה. והוא נמצא כרגע על הקו. שלום לך, דודי פטימר. במקרה על הקו, מה שלומך, קובי? מה העניינים? בסדר, בסדר, אהבתי את הבלוז שהבאת, הרוסי. נכון, איזה מגניב, חבל. אני מקווה שהמילים בסדר, כי אני אף פעם לא יכול לדעת. אני אפילו לא מצליח לקרוא את האותיות הקיריליות האלה. אותיות קיריליות וכתב רשי, זה מה זה קשה לי? אחלה מוזיקה, אחלה מוזיקה. אז מי הבאת לנו היום? אז היום אני רוצה לדבר על יואל דן. יואל דן הלך לעולמו השבוע, הוא היה יוצר, זמר, מוזיקאי, ובגיל 79 הוא נפטר, והחלטתי שנדבר עליו קצת, להזכיר למי ששכח, או להכיר למי שלא הכיר. ויואל דן, יש לו קילומטראז', אם אנחנו נסתכל על ההיסטוריה שלו, הוא היה בשלישיית גאולה גיל. גאולה גיל, בוא נזכיר, שהייתה אחת הכוכבות הגדולות בארץ בשנות ה-60, מופיע גם בחול. הוא היה חלק מהשלישייה הזאת, יחד עם יגאל חרד בין השאר. וואו. כן, השלישייה הזאת באמת עשתה חיל, הופיע בברזיל, באפריקה, בכל מקום. ויואל דן, אחרי זה הקים שלישייה בפני עצמו. שלישיית יואל דן, ושים לב לקוריוז, השלישייה הזאת קמה ב-67, והיא כללה את מני קאץ, טוביה זימבר, וחייל צעיר ומשוחרר טרי מלהקת הנחל בשם חנן יובל. חנן יובל! חנן יובל, כן. והם הוציאו אגב גם תקליטון, שקראו לו שרם השייח. יואל דן, לרעיון שקיימתי אותו, סיפר שעמוס אטינגר כתב את זה במיוחד עבורו. אוי שר השייח, כן, שיר של חזרנו אלייך שנית. אתה יודע שהשיר הזה, יש לי הקלטות של המשפחה שלי בטאפ סלילים, כל הילדים היו דלוקים על השיר הזה, והם שרו את השיר הזה, כל פעם מישהו, ילד אחר או ילדה אחרת שרו את השיר הזה, יש לי הקלטות של אנשים שהיום הם מאוד מבוגרים, בתור ילדים שרו את השיר הזה, זה היה להיט מטורף. כן, מעין המנון, של מלחמת ששת הימים. ואגב, על התקליטון של יואל דן, שלישיית יואל דן, הייתה טעות הדפסה. או טעות, או אפשר להגיד שזה לא טעות, קראו לזה שרם השייק. ואתה יודע, שנות ה-60, שייק, זה היה אחד הנקודים, שייק, וזה, שרם השייק. אולי נמכור עוד כמה תקליטים ככה. כן, זהו, זה משהו שכל האספנים של התקליטים שמים לב לדבר הזה. בקיצור, יואל דן, יש לו רקע מוזיקלי, הוא נולד בארגנטינה בשנת 1940, כבר מגיל מאוד קטן הוא עסק במוזיקה, התגייס לתזמורת חיל אוויר, שאז בניצוחו של איך טייך היא הייתה מעצמת ג'אז ומוזיקה קלה. דיברנו עליה כבר, נכון? נכון מאוד, כי דיברנו עליה בהקשר של ציפור האנוך שזרקתי לך, ושל קרמל הקורן. בקיצור, יואל דן גם שר בסרט דליה והמלאכים, היה סרט עם שלישיית גשר הירקון ובומבה צור וכל הגוורדיה של אז, הוא שר שם את שיר הטוויסט. ושם הוא קרא לעצמו בשם הבינלאומי שליווה אותו עד יום האחרון, דון חוליו. דון חוליו. יואל דן זה דון חוליו, כן. במקור הוא נולד כיואל חמיאל, אגב. וואלה. יואל דן זה עברות. אז הוא עברת ואחרי זה הוא ספרד. כן, בדיוק. היו לו כמה לעתים החייל שאנחנו נשמע בהמשך. שיר הטוויסט, כמו שציינתי, שרם השייח, ואחרי זה בשלב מסוים הוא כבר, השלישה שלו הופיע ברחבי העולם, בלוס אנג'לס, בברזיל, והוא הוציא גם תקליט עם השלישייה, יואל דן לניטריו, שם הוא לקח גרסאות כמו Down by the Riverside, שיר גוספל מאוד מאוד ידוע, ועשה לו עיוות כזה, עברי אנגלי פסיכודלי. בשלב מסוים הוא הקים בית ספר למוזיקה בארצות הברית, The Yoel Dan School of Music, וגם ניהל בית ספר, גם חינך תלמידים. הופיע באמת, הוא זכה להצלחה בחול, בארצות הברית בעיקר, הוציא עוד אלבום, ובשנים האחרונות הוא קצת חלה, ונפרדנו ממנו השבוע. היה חשוב להזכיר אותו, כי מדובר במוזיקאי שבאמת הצליח בחול. אתה יודע, לא מדבר על הצלחה של מיליוני עותקים של אלבומים, אבל
להופיע בפני אנשים נכבדים, או אפילו הופיע בפני פרנק סינטרה. ויש סיפור שסינטרה ניגש אליו אחרי ה... לא, יואל ניגש לסינטרה אחרי ההופעה, אמר לו, אני מעריץ לך, אני רוצה שתחתום לי על תמונה. אז היו חתימות, אתה יודע, לא הסלפי. ברור. וסינטרה חתם לו, והתמונה הזאת עד יום האחרון הייתה ממוסגרת אצלו בסלון, התמונה עם סינטרה חתומה. ויואל דן היה באמת כישרון מולטיטלנט, מה שנקרא, כי הוא גם ניגן, גם שר, גם ניהל תזמורת. גם חינך. חינך, נכון, שזה חשוב. זה הכי חשוב. ומשום מה השם שלו קצת נשכח. כמו שבאופן טבעי, זה, כי הוא ברגע ברור. שאומן מופיע בחול ו... ברגע שאתה שם. מהגר לארצות הברית, אז הרבה פעמים, הרבה מהאומנים שאתה שמחים. מביא לנו, הם אומנים שנעלמו איפשהו לעולם הזה של ארצות הברית. ושם יש להם הופעות וכן הלאה, אבל בארץ, כאילו אנחנו חושבים איפה הוא נעלם. נכון, בדיוק. אז יש עולם שלם של יהודים אמריקאים, ובכלל אמריקאים שהם צורכים מוזיקה ישראלית, וזה לא בכותרות שלנו. אתה מדי פעם דולה לנו איזה פנינה יפה משם, זה יפה מאוד. חלקם גם חוזרים לארץ, כמו צדוק סביר, שהוא באמת אהוב. אז בחרתי שנשמע את החייל, כי זה שיר שאני מאוד אוהב, זה שיר איטלקי במקור, מילים של עמוס אטינגר, שעבד מאוד צמוד עם יואל, והעיבוד וההפקה המוזיקלית של דוד קריבושה. שיר מאוד מאוד נאיבי, אז היו תקליטי אוסף של העיתים בשנות ה-60, ושם למעשה נחשפתי לשיר הזה, זר הפזמונים, קראו לתקליט, שם את אליזה הזיקרי, אריסן וזה וזה. שיר מגניב. ויואל דן, אז נשמע את יואל דן או דון חוליו, איך תבחר לקרוא לו. יהי זכרו ברוך, מי ייתן ושיריו ינוגנו המון, ושלא נשכח את המורשת המוזיקלית שלו ובכלל. אמן, אמן. שבת שלום לך, דודי פטימה. שבת שלום, קובי, תודה רבה. שלום, שלום לאבא, שלום, שלום לאמא. בא נפוליאון ולקח אותי עם הבטליון קדימה. נתנו לי ביונטה ונתנו לי פיסטולטה, ואמרו לי חייל, הקשב להרוג את האויב. אך כמה שרציתי וכמה כמה שיריתי, אבל אני חייל עלוב, לא הרגתי אפילו זכות. שלום לך מנואלה ושלום גם לך מריה, עם נפוליאון ועם ביפלחס גם אני צועד קדימה. את הרוסים התקפתי, את הביונט שלפתי, כן למוסקבה ניכנס מיד, השלג שם ירד. אך כמה שרציתי וכמה כמה שיריתי, אבל אני חייל עלוב, לא הרגתי אפילו שבור. רחוק רחוק הבית, אני רוצה את אמא, למי אכפת, הצבא צועד שם עם האנגלים קדימה. hey! בג'ונגל אין עוד צדק, בידי כבר על ההדק, סוף סוף הראה פה דם אדום, דווקא אז נחתם שלום. אך כמה שרציתי וכמה כמה שיריתי, אבל אני חייל עלוב, לא הרגתי אפילו זכות. עכשיו אני בבית, בנים, אישה ואימא, אלף מדליות בארון, הצבא ממשיך קדימה. תתני, קראו ללכת, לא רובה נתנו על שכם, אך מן הקרב מול האויב, מי אליי היום כותב. אוי אבא, פה רציתי וכמה כמה שיריתי, אבל גם אני חייל עלוב, לא הרגתי אפילו זכות. חייל עלוב, לא הרגתי אפילו זכות.
וואו, פרוואפ.